אני לא אכביר במילים, אז בעצם השנה אין לנו יום זיכרון כמו שהכרנו אותו, ואנחנו, מעבר לתקסים שעכשיו מארגנים, יש משהו בטקס שהוא, שאנשים לא מחויבים אליו. אתה יכול עכשיו לראות את הקטע, ואז פתאום יש את הקטע שירה. אתה כבר... אתה מוצא את עצמך שאתה לא בטקס, ואתה... יש משהו בממד האישי הזה, כמו שאמרת, שהוא מאוד מאוד קריטי, גם למשפחות, אבל לא רק למשפחות, הוא גם קריטי לאנשים שהיו רגילים לבוא ולספר ולשתף, גם למפקס שנהרג לו החייל, שהוא כל שנה רגיל לבוא למשפחה ולספר לקבוצה של אחריי, שיושבים אצלם בבית, על החבר שלו שנהרג, וגם למורה שבכל שנה מספר על הבחור ההוא. ובעצם בגלל זה פתחנו, הקמנו את מתחברים וזוכרים, שזאת פלטפורמה אינטרנטית, שבעצם היא בשיתוף פעולה אחד עם חברת זום, שבעצם פתחנו 5,000 יוזרים, מה שנקרא משלמים, ובעצם אנחנו מאפשרים לכל אחד לפתוח מפגש זיכרון לזכר חלל מסוים. המפגשים יכולים להיות גם לחללי צה"ל, וגם כמובן לחללי נפגעי פעולות איבה. כי זה יום הזיכרון לחללי צה"ל ונפגעי פעולות איבה. צריך להגיד את זה, זה חשוב. הדרך שזה מתבצע בעצם יש מוביל מפגש, בכל מפגש. הוא פותח את החדר. מוביל המפגש יכול להיות אח או אחות שכולים, הורים שכולים, הוא יכול להיות המורה, הוא יכול להיות רכז השכבה, הוא יכול להיות מנהל הבית ספר. במפגש, כל מה שקורה, ובהתאם לבחירה שלכם. לדוגמה, יכול להיות שיש מפגש של מורה שעושה מורק לתלמידים שלו, יכול להיות שיש מפגש שבעצם אתם בעצם מעלים את ה... אתם איתי? אוקיי. בעצם... אוקיי. שבעצם אתם בוחרים איך לבנות אותו. לדוגמה, יכול להיות שיש 10 דקות שבעצם המורה פותח, אחר כך הוא נתן, נגיד, אחד התלמידים, עושים איזה, נגיד, לזכרו, אוקיי? נגיד עכשיו של אלירז, בסדר? של אחי. אז אופציה אחת, יש אין ספור אופציות, אבל לדוגמה, לוקחים חלל. אז יוצרים קשר עם המשפחה ואומרים להם, תקשיבו, אנחנו רוצים לעשות מפגש לזכרו של הבן שלכם. אנחנו היינו שמחים לדעת, שלב ראשון, אפשר לעשות איזשהו תחקיר, לשאול, צפו לנו קצת עליו. והתלמיד, עם הרכז החינוך חברתי או לא יודע מי, בונים, אוקיי, זה הקורות חיים שלו. הדבר הבא, אפשר לבקש מההורה או מהאח או מישהו במשפחה הקרובה, לעלות ולספר עליו כמה מילים. הדבר הנוסף, אפשר לבקש ממפקד שהיה שלו, ובעצם מדברים עם המשפחה ואומרים להם, אוקיי, בואו תנו לנו חיבור לאחד המפקדים שהיו שלו, למישהו שהיה איתו בצבא, למישהו שהיה איתו בבית ספר, שיכול לספר עליו סיפורים. ואז בעצם בונים ממש מפגש, שהוא לא צריך להיות מאוד מאוד ארוך, הוא יכול להיות אני אומר, בעיניי עד שעה המפגשים האלה יכולים להיות. כן, אני יודע שיש את העניין של 40 דקות של תלמידים. יום הזיכרון יש מה שנקרא קצת יותר חמלה, ואנשים כן קצת יותר קשובים לשמוע. ובעצם מייצרים פה איזשהו מפגש שהוא ממש עוטף את המשפחה. הוא גם מאפשר לזכור ולהנציח, וגם מאפשר את הביחד הזה שכל כך חשוב. אז אני אומר, זה יכול ללכת מהרמה הפרטנית, ועד לדוגמה שבית ספר בא ואומר, אני, לדוגמה, עמית אלירז, עושה אירוע מתחברים וזוכים, ואני מזמין גם את השכונה, ואני מזמין גם את העיר, להצטרף לדבר הזה, ואני מוביל את זה. אז זה באמת, בעצם יכול להיות בכל הרמות. זה בעיקר תלוי בכם, באופן שאתם רוצים להוביל את זה. אנחנו, מה שאנחנו מספקים, מבחינתנו, אחד, זה בעצם כל מי שפותח מפגש. אז ברגע שהוא כותב את זה על שם חלל, הוא יכול לעשות גם על כמה חללים, כן? אז הוא מקבל בעצם הזמנה מעוצבת, גרפית, אוטומטית, שבעצם הוא יכול לשלוח אותה בתור קישור בוואטסאפ, בפייסבוק, באינסטגרם, בכל הרשתות. הבן אדם שמקבל את ההזמנה, הוא מזין את השם שלו, את הטלפון ואת המייל, ובעצם הוא נרשם למפגש. אנחנו בעצם שולחים התראות לפני המפגשים, יומיים לפני, יום לפני ושעתיים לפני, שיש מפגש שאתה רשום אליו. אז בעצם גם הם מקבלים התראה. הדבר הנוסף שאפשר לעשות, שבעצם צה"ל גם משתתף בסיפור הזה, שאפשר לבקש שנציג צה"ל יכול להצטרף למפגש. מה זה אומר?
זה אומר שאם יש משפחה שכולה בתוך המפגש, אז בעצם נציג צה"ל יכול אחד לעזור בעניין הטכני, שאני מדבר על נציגי צה"ל, זה סרנים, רבי סרנים וסגני אלופים. הנציג הוא יהיה מאותה יחידה שעל שם החלל שנפתח המפגש, זה דבר אחד. הדבר השני שנציג צה"ל יעשה, הוא ייצור קשר עם, בעצם עם המשפחה השכולה, וישאל לכם איך הם רוצים לבוא לידי ביטוי, מה הם רוצים מבחינתו. זה תיאום ציפיות. כן אני אגיד שבשביל שנציג צה"ל ישתתף במפגש, זה צריך להיות שבעצם שבן המשפחה פותח את המפגש, אוקיי? אז אתם צריכים לחשוב בדיוק מי אצלכם פותח את המפגש. יכול להיות שיצרתם קשר עם חלל נופל של בית הספר, ואמרתם לו, אוקיי, אנחנו רוצים לעשות לזכרו של הבן שלכם. אז אחד מהמשפחה, בעצם הגרעינית, פותח את המפגש, ואנחנו יודעים לחבר אליו איש צה"ל. ככה זה עובד מבחינת צה"ל. אבל אם אני שם רגע את צה"ל בצד, בסוף זו פלטפורמה עבורכם, לייצר מפגש מכבד ונוגע ואישי עם המשפחות השכולות. כל אחד מכם יכול לפתוח מפגש, בעיניי זה יכול להיות באמת עם איש חינוך מבית הספר, ולעשות עם קבוצה של תלמידים, תלמיד אחד, שניים, לצרף. כן. לא שומעים אותך? לא שומעים אותי? הלו? שומעים? שומעים מעולה. כמה דברים טכניים חשובים. אחד, ענייני הבטחה. חברת רפאל היא נותנת את כל ההבטחה, זה חשוב, אני יודע שזה אולי לא נוגע לכולכם, אבל חשוב שתדעו את זה. זום זה פלטפורמה פרוצה מאוד. אוקיי? היו כבר מקרים, משפחת גולדין היה שם בעיות עם זה, היו מפגשים, אז תדעו שבעצם חברת רפאלי, מהבחינה של ההבטחה, מה שנקרא סייבר, הם נותנים את הכיסוי לזה. זה מאוד מאוד קריטי, כי אם בטעות חס וחלילה, והם מנסים לעשות את זה, עולים למפגש טרוריסטים או אנשים, זה קורה, אז אחד שתדעו שזה מהבחינה הזאת. הדבר השני, יש לנו מערך הדרכה שזה הצעה, שנשלח לכל מי שפותח מפגש, איך לייצר מפגש שהוא בעצם מוצלח. הדבר השלישי, יש לנו מפגשי זום בהדרכה למי שרוצה לקבל עוד כלים לגבי מפגשים. אלו בגדול הדברים, פשוט, ואם עכשיו יש שאלות, אני אשמח לענות על עוד שאלות, אז בשמחה. לי יש שאלה, אלי אסף, ערב טוב. המפגשי זום האלה מוגבלים גם ל-100 אנשים, או שאפשר לפתוח אותם ביותר? 500. יש לי שאלה, אני יכולה גם להצטרף עם הכיתה למפגש שכבר מוכן, נכון? כמובן, כן, כמובן. אוקיי, בסדר. איך יוצרים איתנו כסף? אני אומר, יש אתר, תכתבו בגוגל מתחברים וזוכרים, מאוד מאוד פשוט, תעשו עכשיו, אתר מאוד מאוד נהיר וברור, הכל כתוב שם. שאלה? אליסף? כשקורה הסיפור הזה עם אנשים שנכנסים לשיחה לא רצויים, איך פותרים את זה? אנשים שבעצם לא הזמנתם אותם? אוקיי, כמו שאמרת, פרובוקטיביים. אוקיי, אז זה אומר... אני משתף אותם. מאירה, רגע. אז אנחנו בעצם עובדים על זה, שבעצם יש כאילו חברות ההבטחה הכי רצינות במדינת ישראל, עוזרות לנו בסיפור הזה. זה אחד. שתיים, יש לכם אופציה לעשות מפגשים סגורים. מה זה אומר? שאם אתה ירון רוצה להזמין רק את הכיתה שלך, או רק את השכבה שלך, למפגש סגור, שהוא לא פתוח, רק בית ספרי, אתה יכול להגדיר שהמפגש סגור, ורק למי שאתה שולח לינק עם סיסמה יכול להיכנס אליו. בסדר? זה מה שנקרא מפגש סגור. לגבי, זה מאוד מאוד חשוב, אנחנו כרגע נמצאים במצב שאנחנו לא יכולים לחבר, אוקיי, למשפחות שכולות, אני יודע שהמון רוצים, בוא תחבר אותי למשפחה שכולה, אני בטוח שבכל בית ספר שלכם יש משפחות שכולות. התפקיד שלכם זה לפנות אליהם ולהגיד להם זה הדבר, בואו תשתפו איתנו פעולה. אם יש מפגשים שהם גדולים, ברמת המאות, אתם אומרים שלדוגמה אנחנו רוצים לעשות... לשכבה, לא יודע, מעל 200 איש ומעלה, אנחנו יכולים לנסות לחבר אליכם דובר. אבל השנה האתגר הוא מאוד מאוד קשה. אנחנו לא יכולים לחבר לכיתה בודדת דובר. זה על אחריותכם. חשוב להגיד את זה.
סליחה, יש לנו שאלה, עמית אקו. השאלה כן. שלנו היא כזו, אם אנחנו כבר התחברנו, נעשה תהליך של חיבור למשפחה שכולה, ויש כבר רצון של האחות לבוא ולדבר, איך אנחנו יכולים להרחיב את זה עם הפלטפורמה שלכם, כדי כן ליצור מצב שאפילו מפקד הטנק שפיקד על אותו טנק יגיע וידבר, ואנחנו נרחיב את הסיפור בעצם. אז זה מאוד מאוד פשוט. ברגע, זה מאוד מאוד חשוב. ברגע שיצרתם קשר עם המשפחה השכולה, זה בדיוק הנקודה שאתם שואלים אותה. אתם צריכים לבנות, תחשבו, שנגיד יש איזושהי פתיחה. הפתיחה יכולה להיות באיזשהו שיר. פתיחה, הרי כל סוף המפגשים, לדוגמה, אפשר לפתוח אותם ולשיר התקווה ביחד. תחשבו איזה עוצמתי זה, שכאילו יש פה משהו מאוד מאוד חזק. אבל כשאתם פונים למשפחה, אתם צריכים מראש להכין שאלות, להגיד להם, רוצים לעשות את המפגש ככה וככה. האם הייתם רוצים שמישהו מסוים יעלה ויספר סיפור? זה חשוב שהדברים אבל יהיו מאוד מאוד מה שנקרא בעולם ההפקתי, שיהיה ליינאפ, ממש לפי דקות, שלדוגמה, פתיחה, יש שלב שהמשפחה הזה, יש שלב שהמפקד מדבר, יש שלב שהתלמיד מקריא קטע, לא יודע, אפשר לחשוב על זה, זה באמת בידיים שלכם. אני כן מאוד מאוד מציע שלכל מפגש כזה, שימו לב שיש מישהו שמנהל אותו. הפלטפורמה היא לא, זה לא מורכב לנהל מפגש, בסדר? בסוף מישהו שמנהל, זה מישהו שיש לו את ה, לדוגמה את הליינאפ, הוא יודע לפתוח את המיקרופון למי שנמצא ולסגור, בגדול כולם אנחנו יכולים לעשות אותם בעצם על מיוט, מראש, בפגישות, הוא פשוט פותח את המיקרופון וסוגר לבן אדם הרלוונטי. יש פה מצד אחד, אני אומר, משהו שלא הכרנו אותו, אבל כולנו התנסינו בזום, כמו עכשיו, זה לא פלטפורמה שאנחנו לא מכירים, בטוח שכל מי שיפתח מפגש, הוא טיפה משתפף בפלטפורמה, אז הוא יכול להבין אותה. יש פה הזדמנות גם בעצם להקרין, אפשר להקרין סרטים וקרין, לעשות בעצם share screen. המפגשים, רובם, אני אומר, תחשבו על יום הזיכרון, אנשים יעמדו בבתים בצפירה, הם ישמעו את הצפירה ולא ידעו מה לעשות עם עצמם, הם רגילים לעמוד בטקס. כנ"ל ביום הזיכרון עצמו בשעה 11, אנשים ישמעו את הצפירה ולא ידעו מה לעשות. אנחנו נהיה המענה של מה שנעשה ביום הזיכרון. המפגשים גם יכולים להתחיל לא רק בערב וביום הזיכרון, מהרגע שאתם פותחים מפגש, זה יכול להיות גם ביום שלישי שבוע הבא. מהרגע שאתם פותחים מפגש, מעכשיו ועד יומיים אחרי יום הזיכרון, החשבונות פתוחים. אתם יכולים לעשות מפגש בכל זמן שתרצו. עוד משהו שתדעו, אם פתחתם מפגש, לדוגמה, יש מפגש על לירז פרץ, וכבר נפתח מפגש אחד, אז ברגע שתנסו לפתוח מפגש בפלטפורמה, זה יכתוב לכם, יש כבר מפגש על החלל הזה והזה, שתדעו, לא יהיה כפילויות. ואז אתם יכולים לעשות שני דברים. אחד, להצטרף למפגש כבר שנפתח. שתיים, לעשות מפגש ביום או בשעה אחרת. לי יש שאלה, אשמח. ראינו שיש קישורים לשיחות מסוימות, אז אם אני רוצה שהתלמידות יצטרפו, אני שולחת להן וכל אחד נרשם, או שעכשיו אני שולחת, אני רושם את התלמידות שלי? כרגע זה בעצם, בגלל בעיות הבטחה, כרגע זה בעצם כל אחד צריך להירשם, אבל אם את אומרת לי בעצם שאת רוצה לרשום כיתה שלמה, בסוף כל אחד כן. כל אחד יצטרך להתחבר לזום, זה הפלטפורמה, אין מה לעשות. אני יכול להגיד לך שאני יכול לשמור מה שנקרא במרכאות מקומות, אבל זוהי הטכנולוגיה, אי אפשר לעקוף אותה. אוקיי, אז בדיוק שכל תלמיד, כמו שבשיעור, הוא חייב להיכנס בעצמו לזום. כן, סבבה, אוקיי, תודה. השאלה היא מתישהו גמרו המקומות, או שאם אני שולחת להם היום בערב, אז מתישהו חלק תלמידות לא יוכלו להירשם? אני אומר, יש עד 500 מקומות לכל מפגש. אני לא יודע, תגידו לי אתם אם אתם חושבים שיש לכם אירועים של יותר מ-500 אנשים, אני אומר, זה מספר גדול, זה אמור להספיק. אם יש לכם אירועים גדולים, אנחנו גם נדע לפתוח חשבונות ליותר מ-500, אין בעיה. אבל זה ספציפית, נורית, אנחנו צריכים לתאם ולראות, כאילו, אם את אומרת לי שהבית ספר רוצה לעשות אירוע לכל העיר, אז אנחנו נדאג לפתוח חשבון מראש שהוא פתוח. אליסף, השאלה, האם אפשר לפנות לרשות ולהביא וובינר?
ואז זה עד 1,000 איש, או שאתם לא בעד זה. אנחנו יכולים לפתוח גם עד 2,000 איש, אין מאה. אוקיי. אני רוצה להפיל שלי קצת, וככה נותר מתאים. זה בעצם, אנחנו חשבנו לעשות את זה ברמה העירונית. מעולה. כל מי שרוצה לעשות ברמה העירונית, נורית, אני צריך לקבל טבלה מסודרת, ובעצם אנחנו נעשה, ברמה העירונית, מי שעושה אירוע, אנחנו נדאג ללוות אותו צעד אחרי צעד. אין בעיה. מעולה. חברים, אנחנו תכף צריכים לעבור לשלב השני, נמצאת איתנו כבר אפרת, תכף נציג אותה. אני רק עלה פה משהו על הסיפור של הרמה העירונית. רגע, שואלים פה אם יש עלויות, אליסף, שואלים פה אם יש עלויות, האם יש עלויות? לא, אין שום עלויות. שום עלויות, תודה רבה. אני רק אגיד לו מילה אחת, יש לכם גם פה הזדמנות לחבר אנשים שהם בעצם, כמו שאתם אומרים, נגיד מהעירייה, יכול להיות שאתם לא עושים אירוע עירוני, אבל אתם מבקשים מראש העיר, לפתוח במילות ברכה. עושה דברים. ממנהל הבית ספר, כאילו, רב העיר, ראש העיר. מה, לא משנה, אפשר לשחק פה בהרבה, זה כראות עיניכם, וזה הזדמנות, וזה לגמרי פשוט, ואפשר לעשות פה דברים מאוד מאוד יפים. אני רוצה לומר משהו, שהיינו, כנראה, אני אומר משהו על העיר סדרות, שמזה 20 שנה אנחנו נמצאים פה במצבי חירום, חודשים של ביטול ימי למידה, איש לא חשב לעשות פה את העיר הזאת כפיילוט ללמידה מרחוק. והנה, כל האירוע הזה מזמן לנו את האפשרות לחבר את ההורים, את המשפחה הרחבה, את הקהילה העירונית, היישובית. זה ממש ועד פתח לו, ממש להכניס את כולם, כי כל אחד ספון בביתו, ואיך נחבר אותם ואיך נכניס אותם לרוח היום. אז אליסף, אני רוצה להודות לך על הפלטפורמה שאפשרת לנו את זה, ואני מבטיחה לך שאנחנו עוד נתנו לשאלות, אז אנא תהיה מכוון אלינו. תודה רבה. מילה קטנה, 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 תדעו לכם שזה מאוד, מאוד, מאוד עוצמתי ומרגש, שתחשבו שהתלמיד יושב עם ההורים שלו במפגש כזה. מאוד, מאוד, מאוד חזק. זהו. ולכן לדעתך ממליץ שזה יהיה בערב או ביום? תראו, אתם אנשי החינוך ואתם מכירים את התלמידים שלכם טוב ממני, אני כן חושב שזה יהיה בערב, אבל זה כבר, הערב גם הוא מכניס לאווירה, והוא גם לילה, יש משהו בזה שהוא יותר... תודה רבה, חברים. תודה לך. רגע, אבל הערב הוא יותר טקסים ממשלתיים. מדברים על ערב לפני, לא? לעשות את החושבים שלה בצוותים, ולהחליט ביחד מה נכון. אנחנו חושב שזה לא הדיון לפורום. נכון. אפשר לחזור שוב על הטווח, ממתי נפתחת האפשרות לזום? ועד מתי? הוא אמר עד יומיים אחרי? מראשון עד יומיים אחרי. לא, לא, לא. מהרגע, מעכשיו, הפלטפורמה פתוחה. אתם פותחים עכשיו מפגש, אוקיי? אין בעיה. מעכשיו היא פתוחה עד לאחרי יום הזיכרון. איך פותחים פלטפורמה? מי שצריך עזרה בנושא הזה, אני אלווה אותו. אנחנו פשוט חייבים לעבור לחלק הבא. תודה רבה. תודה רבה. אנחנו עוברים עכשיו, נמצאת איתנו אפרת ביגמן, נכון? כן. תכף אפרת תציג את עצמה. ומרטין הרשקוביץ נמצא איתנו כאן. מרטין? כן, שלום. שלום. אנחנו יודעים שהתקופה הזאת היא תקופה שהתלמידים שלנו והמורים שלנו כולם נמצאים במקום של קלט, אבל לא במקום של פלט. אנחנו לא במקום של יצירה והוצאת רגשות ובמקום שאנחנו יכולים להגיד מה עובר עלינו. ואני חושבת שליצור ולהוציא מהם ולייצר זה יהפוך אותם לשותפים, לאקטיבים, ליוצרים. והתקופה הזאת היא תקופה שמביאה איתה ימי האומה כל כך הרבה רגשות. תוסיפו על זה שהם בחודש ספונים בבתים. אני מזמינה את מרטין ואפרת לסדנה שאתם מוזמנים להעביר כמחנכים, כמורים, כרכזי חינוך חברתי, גם לקהילת המורים, גם לקהילת ההורים, גם לקהילת התלמידים. יש פה כלי מדהים
ואני מפנה את הבנה, את הבמה. בבקשה, מרטין ואפרת. שלום, רק רוצה להגיד שלום. אני ואפרת שותפים למיזם שנקרא יוצרים זיכרון, שמנסה לשנות את השיח סביב יום הזיכרון לשואה, יותר מיום שהוא היסטורי ודוקומנטרי לגבי, כשמדברים על מסקנות והפקת לקחים ומה צריכים ללמוד מהיום הזה מצד זה או מצד זה, ליום שזוכרים את הזיכרונות הקטנים, שזוכרים את אלו שתספו, שמתגעגעים, שמתאבלים. ואני מעביר את זכות הדיבור לאפרת, שירחיב בנושא הזה ויפעיל את הסדנה, שאנחנו רואים את היצירה כדרך להתחבר לזיכרון השואה, שכל אחד יוצא מבפנים את הנרטיב שלו ויתחבר דרך היצירה לזיכרון השואה. תודה רבה, אמרתי. אני אמשיך, תודה. אז באמת, יוצרים זיכרון הוא יחסית מיזם חדש, הוא קם בשנה שעברה, הוא כבר הספיק להיות חלק מהרקמה של מגוון מכינות, מדרשות, ישיבות, והשנה הוא גם נכנס ממש ללימודים התיכוניים, בעיקר בלימודי ההיסטוריה בחמד, וגם בלימודי הספרות הממלכתי. הבסיס של השפה שאנחנו מנסים ליצור ביוצרים זיכרון, היא אפשרות לחזור דבר ראשון לזיכרונות שלנו, שלנו הפרטיים, האישיים, ומשם לאט לאט להצליח להגיע גם לזיכרונות של הדורות שהיו לפנינו, ולזיכרונות גם שלא אנחנו ולא ההורים שלנו חוו, אבל הם חלק מהפסיפס של הזהויות, של הזהות הישראלית שאנחנו חיים בתוכה. דיבר כאן איתכם אליסף פרץ, ואומנם רוב המשתתפים פה בחרו, לפחות אלה שאני רואה, הם בחרו לא להציג את הפנים שלהם, אבל ככה הרגשתי שאני נכנסת לתוך סצנה מאוד מרגשת, ובאמת משפחת פרץ יש בהם משהו שכל כך מעורר את הלבבות, ובכלל, אני חושבת שאנחנו כציבור ישראלי, קל לנו, מתוך המקום הכואב, כן? אבל קל לנו להתחבר ליום הזיכרון לחללי מערכות ישראל, גם אם אנחנו זכינו שאנחנו לא חלק ממשפחת השכול, עדיין יש לנו תמיד חבר, מכר, שכן, דוד רחוק, אי אפשר, זה פשוט חלק מהחיים שלנו כאן, בארץ הכואבת, מורכבת, אהובה שלנו. לעומת זאת, אני חושבת שהרבה יותר מורכב לנו ומאתגר לנו לפתח שיח עם התלמידים שלנו על יום השואה. מצד אחד, לכולם ברור שזה איזשהו יום מאוד מאוד חשוב, חשוב לנו שהדורות הבאים יזכרו את היום הזה, יש הרבה דיבורים על לזכור ולעולם לא לשכוח, אבל כשאני שואלת רגע, מה אנחנו רוצים לזכור? מה קרה כאן בעצם? אנחנו הרבה פעמים נכנסים לתוך אזור של אידיאולוגיה, של דיבור על מה צריך ולא צריך, ופחות מרגישים את האיכות הזאת של הגעגוע, של האובדן, של האבל, כן? שיותר אופיינית, כמו שאמרתי קודם, ליום הזיכרון לחללי מערכות ישראל. למרות שכאן, ביום השואה, כולנו חלק ממעגל השכול. כולנו חלק מהסיפור הזה, ועדיין מאתגר כאן להצליח ליצור שפה רגשית. שמעתי אותך נורית מדברת על העיר סדרות. אני חושבת עד כמה הנוער שאתם פוגשים הוא נוער שמתמודד, הוא נוער שמכיר את החוויה של מתח, של חרדה, של לחץ, של התמודדות. וכשאני רוצה להתחיל לדבר איתם על אפשרות לגשת לזיכרונות הפרטיים, להתחיל להיזכר בחוויות של פרידה, של מתח, של יציאה מהאזור המוכר, אני לא הייתי מתחילה את הכתיבה איתם בלדבר על מה היה בשואה, הייתי מתחילה את הכתיבה איתם בלשאול מה קורה איתם, או מה קורה איתנו עכשיו בקורונה, כשאנחנו לא יכולים לעשות את זה לסדר כמו שאנחנו רגילים ואוהבים עם האנשים היקרים לנו,
כשאנחנו לא יכולים לקבל חיבוק מסבתא, כשאנחנו לא יכולים להיפגש עם חברים, כן? אנחנו כבר עכשיו נמצאים באזור של התמודדות. אז אנחנו עכשיו ככה ביוצרים זיכרון ממש עובדים, משלימים בימים אלה מערך למידה מרחוק שפשוט יהיה אפשר להפעיל אותו ולהעביר אותו לתלמידים בצורה יותר קלה וזמינה ונוחה, אבל אני מאמינה שדרך הכי טובה להתנסות בזה זה פשוט לחוות את זה על בשרנו. אז אני רוצה לבקש מכל אחד מאיתנו שיהיה עכשיו עם כלי כתיבה ועם דף, בסדר? אתן לכם כמה שניות להתארגן על זה. למי שממש ממש מעדיף במחשב או בטלפון הסלולרי זה אפשרי. אני אומרת שאני ממליצה לחזור לווינטג' לכלי כתיבה של פעם, אבל זה נתון לבחירתכם. אוקיי, אז תודה לכל מי שאני רואה אותו עכשיו מתאבזר. אני אגיד עוד איזה מילה. היום יש תחום מחקר נורא פורץ דרך, קוראים לו אפיגנטיקה, שהוא מדבר על זה שאנחנו בעצם מעבירים מדור לדור לא רק את הצבע העיניים שלנו, את הגובה, אלא אנחנו גם מעבירים חוויות של זיכרון, במיוחד של זיכרון טראומטי. למשל, בסוף מלחמת העולם השנייה היה רעב מאוד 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 קיצוני בהולנד, וגילו שהילדים שנולדו לאימהות והאבות שחוו את הרעב הקיצוני הזה, אפילו שהם עצמם לא היו רעבים יום אחד בחייהם ברמות אלה, הם הגיבו לרעב הזה, הם פעלו אותו. עכשיו, גם זיכרון השואה הוא זיכרון שאנחנו פועלים אותו. אנחנו לפעמים חווים סיוטים בלילה, אנחנו לפעמים מתמודדים עם זה בכל מיני דרכים שונות. יש לנו גם הבדיחות השחורות שלנו, הם ניסיון להתמודד עם איזשהו זיכרון לא פתור, אבל ההצעה שלנו היא לנסות להתחיל לדבר את זה, לא רק לפעול את זה, ואז אולי גם לשחרר משהו מהזיכרון התקוע. אוקיי, אז עכשיו שאני רואה את העפרונות, אני יכולה להתחיל את הכתיבה. אני רוצה לבקש מכם, ברגעים האלה, ככה להתחיל להיזכר במשפחה שממנה באתם, משפחה שבתוכה גדלתם, הדמויות שליוו אתכם בילדות שלכם. אני רוצה לבקש להזמין אתכם לחשוב על דמות דווקא אולי דווקא זו דמות שהיא לא בהכרח הייתה מאוד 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 מרכזית, מאוד נוכחת. אולי זאת אפילו דמות שמעולם לא פגשתם. אולי רק ראיתם תמונה או שמעתם את השם שלה, או איזה פרט או סיפור שקשור בשם שלה. לכן הייתם כל כך מופתעים לגלות שדווקא הדמות הזאת בחרה לכתוב לכם מכתב, לפנות אליכם ולכתוב לכם מכתב עכשיו. אני רוצה לבקש מכם לאפשר ליד שלכם עכשיו לכתוב את המכתב כותבת לכם הדמות שבחרתם. אם ההנחיה לא ברורה, תרגישו בנוח לשאול אותי או כאן, או בצ'אט, בפרטי, בכללי, איך שנוח לכם. אני בטוחה ש... אני אשמח לחזור שוב, בבקשה. את המשימה. מצוין, תודה. אני אומרת שאני מזמינה אותנו לחזור לילדות שלנו, למשפחה המקורית שבה גדלנו. לחשוב על דמות במשפחה שכמעט ולא הכרנו. אולי שמענו עליה איזה משהו. אולי הכרנו אותה קצת, אבל לא הכירות קרובה. אולי אפילו אף פעם לא ראינו אותה, אבל אנחנו יודעים משהו עליה. תנסו ללכת עם הדמות הראשונה שעולה. מה שבא זה כנראה זה. עכשיו, ברגע שיש לכם דמות, הדמות הזאת פונה אליכם. היא כותבת לכם מכתב. אתם מאוד מופתעים שדווקא המכתב ממנה, אבל היא רוצה להגיד לכם משהו. ואני מבקשת שתאפשרו ליד שלכם לכתוב את המכתב הזה. לפנות אליכם בשם הדמות הזאת ולכתוב את המכתב.
ההנחיה יותר ברורה עכשיו? תודה. אני לא רואה את רובכם, לכן אני אשמח לקבל, אם אפשר רגע, מבט שאומר לי ממי שסיים ככה, שהוא סיים את הכתיבה. אוקיי, מעולה, תודה מאירה. תודה. מעולה, תודה. אוקיי, תודה. אז אנחנו נתחיל את הסבב. מי שעדיין שקוע בכתיבה זה בסדר גמור. תיתנו לעצמכם לסיים בקצב שנכון לכם. הכי חשוב זה שתהיו קשובים לעצמכם. אנחנו כן נתחיל את הסבב כדי להתחיל ככה לשמוע אתכם. בסבב אני לא מכריחה כמובן אף אחד לקרוא. מי שירצה לשתף ולקרוא, אנחנו מאוד מאוד נשמח. אבל בעיקר מה שחשוב לי זה לשמוע אתכם, איך עבר עליכם, מה קרה, אם נפגשתם, איך הייתה הפגישה, איך הייתה לכם הכתיבה, האם זה היה כמו ללחוץ פליי וישר זה רץ, או שהיה צריך לגלף ולעבוד על זה קשה, כל דבר שתרצו לשתף. אנחנו כאן ונשמח לשמוע. אני אשמח. אני גדלתי בבאר שבע, ולאחות של סבתא שלי, סבתא שלי קראו לה סעדה, ולאחותה קראו חסיבה. והיא הייתה יושבת, היא הייתה אישה שמעולם לא התחתנה, היא עלתה ממרוקו והיא ישבה תמיד בצד בבית, הייתה לה מיטה, היא הייתה אישה חולה, וסבתא שלי ממש גידלה אותה, את אחותה.
והיא כתבה לי, אני יכולה להקריא? כן. היא כתבה לי, מה שלומך? את גודלת בארץ ישראל, ויש לך ילדים. זכי. אני באתי ממרוקו, אבל מעולם לא התחתנתי, ולא זכיתי להביא ילדים. לך בטח יש ילדים, מאחותי, שהיא סבתך, שהביאה שושלת ענפה לעולם. וזה הנחת שלי. צפיתי בך מהצד, כשהיית קטנה, איך גדלת. זהו, עד לכאן הגעתי. וואו. ממש מעניין להמשיך את המכתב הזה, נורית. ממש ממש מעניין, אני מזמינה אותך להמשיך אותו, כי זה נשמע שגם יש לה משהו להגיד לך. לא רק את ההתפעלות מזה שבאמת זכית למשהו שהיא לא זכתה, אבל נשמע שיש לה בגרון עוד משהו שהיא רוצה להגיד לך שם. אז תמשיכי, בסדר? תודה רבה. תודה רבה. אני רוצה לשתף. כן, נירה. אני דווקא, בראש שלי עלה ראשון סבא משה. אני אספר, ולדעתי מהסיפור אתם כבר תבינו. שלום נכדתי היקרה. כל כך הרבה זמן ציפיתי לראות אותך. 14 שנים מוריי חיכו. כל שנה זו הייתה אכזבה. אבל בסוף זה הגיע. את הגחת לעולם בדיוק בשנה שבה אני נעלמתי למרומים. אבל שם למעלה, שמחתי בשמחת אמך אוחזת אותך בידיה. כל כך אהבתי לראות את החיבוקים והנישוקים. ממשיך ללוות אתכם באהבה, סבא משה. וואו, איזה צמרמורת עשית לי, מאירה. ממש. זה משהו מאוד מדהים. זה... ניסיתי ללכת לדמות אחרת, וזה החזיר אותי חזרה אליו, ואז התחלתי לכתוב וכתבתי את הדברים שלו. זה היה משהו שהוא היה מעל ליכולות שלי, וזה קלח. זה ממש יצא... כן. את יודעת, אני... כשפתחתי את הדברים קודם ודיברתי על המחקרים האלה של מה אנחנו מעבירים הלאה, דיברתי על זה עם חוקר בתחום הזה ממש אתמול בערב, והוא אמר לי, עד היום הצלחנו לפצח חוויות של סבל שהן עוברות מדור לדור. אבל כשאת דיברת, אמרתי, זה ברור שגם חוויות טובות הן חוויות שעוברות מדור לדור. כלומר, גם חוויות טובות בגוף ממש הן עוברות. בפסיכולוגיה מדברים על זה, אגב, על המקום הזה שקוראים לאיזשהו מאמר, קוראים לזה מלאכים בחדר הילדים. כאילו, למקום שדמויות המיטיבות שהיו עבור ההורים שלנו, הם גם נמצאות איתנו בחדר הילדים שלנו. ממש הרגשתי איך הסבא הזה, הוא כאילו רואה את אמא שלך מחבקת אותך, והוא גם מצטרף לחיבוק הזה. מצטרף, בדיוק. נכון. תודה. עוד. אני אשמח לשתף. אז כשהתחלתי לדבר, אז ישר עלה לי סבא שלי, אבל, אבל הוא לא סבא שעבר את השואה, הוא נולד בארץ, לא נולד בארץ, הוא הגיע לארץ, הוא היה במרות תורפת, אבל פתאום ככה כששאלת, כאילו, והחזקתי את האם, אז התחלתי לכתוב בשם יידיש, ולא כל כך, איזה חיים היה לה לפני השואה, איזה עושר לשוני, תרבותי, שפתי, הסבא שהתפלל בבית הכנסת, אני ניסיתי לחשוב שאני אפילו לא זוכרת, אם אני אסתכל בעבודות שעשינו, אני אזכר איך קראו לאבא שלה, אבל כרגע אני זוכר. אילה, אני לא שומעת אותך. יכול להיות שרק הבעיה אצלי? לא, לא, אני גם לא שומעת. אילה, תנסי לשפר את ה... הנה אילה שוב. כן, אני נתקתי. עכשיו כן שומעים? כן, עכשיו מצוין. יופי. אז
תוך כדי שכתבתי, פתאום הבנתי איפה הכל השתנה. המשפחה שלה היו בפולין, והם ברחו לברית המועצות, חלק נשארו בפולין, ומול העיניים שלה, כל מי שנשאר בפולין נורא. ותוך כדי הכתיבה, כאילו זה היה הנקודה הזאת של מהחיים של הסבא שמתפלל בבית כנסת, הרבה אחים ואחיות, המשפחה השלמה, הטובה, השמחה, לבין המעבר הזה, לבין החסרי זהות וחסרי קול, ופשוט לשרוד. ובחוויה שלי כילדה, כנכדה, סבתא שלי הייתה שורדת עד יום מותה, בשנת 2000 ומשהו. וכשדיברת קודם על זיכרון, אז להיות דור שני, אמא שלי היא דור, לא, סבתא היא דור ראשון, אז אנחנו דור שלישי, ועדיין יש דברים שפשוט טבועים, הם נמצאים שם ב-DNA של להיות יהודי, כן, בארץ ישראל, בעצמאות, בהמון המון ברור מאליו, ועדיין, כאילו כמו שאמרתי קודם על סבתא בשנת 2000 ומשהו, עדיין תפסתי אותה כנכדה כשורדת, אז גם אנחנו ב-2020 כשורדים, ואני יכולה להגיד בחוויה האישית שלי, אותם אנשים שעברו את השואה ושרדו, נותנים לנו כוח לשרוד את המציאות שיש לנו, גם הפשוטה וגם המאוד מאוד מורכבת, כשאנחנו צריכים לאמץ זיכרון וצריכים לאמץ איך מתמודדים עם דברים. מה אתה עושה ברגעי משבר בחיים שלך? אני חושבת עליהם, אני חושבת על סבתא שלי ועל סבא ועל סבא של בעלי, והם אלה שנותנים לי את הכוח עם איך הם עברו את הדברים, אנחנו נעבור את הדברים שלנו. תודה, הילה. את גם כתבת טקסט? אני כתבתי, אבל כתבתי אותה. לא משהו שנאמר לי, אלא היא הייתה ברצף כזה של, okay. של אישה צעירה שפשוט נמצאת שם ועוד רגע חוצה את הגבולות. נורא, נורא מרתק לנסות להמשיך את זה גם כמכתב מהאישה הצעירה, האי שהייתה, אלא אישה הצעירה שאת היום, ולשמוע מה יש לה להגיד לך. היא העבירה עליך את החלקים הסורדניים שאת אומרת שהם גם מוזרים לך, שהם גם מהווים איזושהי השראה ללכת לאורכה. נשמע שגם יש לה משהו ספציפי אלייך להגיד מעבר למה שדיברת על היהודי השורד, שזה איזושהי הטבעה שיש אצל כולנו, משהו אישי שעובר שם אלייך, הילה, ומעניין להמשיך את הכתיבה הזאת ולאפשר לה גם לפנות אלייך. תודה רבה. תודה. עוד. אני רק רוצה להוסיף משהו לגבי המהות של יום הזיכרון לשואה. יש משהו ביום השואה, בנרטיב כפי שהוא מועבר היום, שעושה לנו חרדים, כאילו, ומלא אי-ודאות, כי מדברים על אנטישמיות, ומדברים שהעולם כולו נגדנו, ומדברים על כל מיני דברים שמעביר איזושהי אי-נוחות אצלנו. ההרגשה שלי ממה שאני שומע מכן, זה שיש הרבה כוח בחיבור לשורשים, חיבור לעבר, ואני חושב שזה מה שאני רוצה להדגיש ביוצרים זיכרון, את הכוח ואת העצמה שיש ביום הזה של להתחבר לשורשים, ולהתחבר לעבר, ולהתחבר ליש שיש בתוך כל האירועים כל כך זוועתיים, יש הרבה כוח ויש הרבה העצמה שאפשר להתחבר אליהם, וגם בכל השורשים שלנו, ולהבין את הכוח הזה. ואני חושב שככל שאנחנו, במיוחד בימים אלו, שאנחנו עוברים את יום הזיכרון לשואה בימי הקורונה, עוד יותר מעצים את הנושא של החוסר ודאות ואת החוסר עונים שלנו,
כמה זה חשוב להתחבר לשורשים שלנו וליש שיש, ויש הרבה יש בתוך השורשים שלנו. לא צריכים להסתכל רק על הזוועות, אלא במה שיש ביום השואה, ויוצרים זיכרון, מביא מתוכנו את הקולות האלו, ואני שומע מהקולות האלו הרבה כוח. אני מאוד רוצה להמשיך אותך, מרתי. אחת המנחות שלנו ביוצרים זיכרון, המנחה הדרומית, אולי במקרה אתם מכירים אותה, זאת תהילה זולאי שאול. והיא עוסקת בתיאטרון, ואחת ההצגות שלה היו הצגה שהיא שגבה בה את העדה האתיופית, וההצגה קראו, את לא תשאלי ואני לא אספר לך. וזה בעצם היה מסע שבו היא שלחה את הנערות, הבנות לעולות מאתיופיה, לשאול את האימהות שלהם על הסיפורי העלייה שלהם. ובעצם גם שם היה סדרה ארוכה ועמוקה של סיפורים מושתקים, של סיפורים שכללו גם טראומות מאוד מאוד קשות במסע של העלייה ארצה. אבל הצורך הזה של הבנות, לשמוע את אימא מספרת מה היה שם, מה עבר עליה, מה קרה. שוב אני אומרת, אנחנו פועלים את זה במציאות, ואנחנו מחפשים להבין למה אנחנו פועלים את האופן שבו אנחנו פועלים. ואני חושבת ככה באמת שהסיפור שאנחנו מתמודדים איתו סביב זיכרון השואה, הוא בראש ובראשונה מזמין אותנו לפסיפס של הזהויות, שהיום להיות ישראלי זה להחזיק המון המון סיפורים, סיפורים שהם קרו בחלקם במשפחה שלי, בחלקם במשפחה שלכם, בחלקם במשפחה שהיא לא מיוצגת על הזום המסוים הזה, אבל היא עדיין חלק מהזהות שלנו. עכשיו, הניסיון שלנו ביוצרים זיכרון הוא דבר ראשון לחזור הביתה, שוב אני אומרת, לחוויות שחווינו, לחוויות שהחמצנו, לחוויות שרצינו לחוות, לחוויות של ההורים שלנו, של הסבים שלנו, ולאט לאט להגדיל את המעגל, כשהנקבוביות של הזיכרון שלנו פתוחות ואנחנו ערים וזוכרים, אז אפשר גם להיות פתוחים גם לזיכרון כמו הזיכרון של השואה, שאף אחד מהיושבים פה לא חווה אותו על בשרו, אבל כשאנחנו מדברים על פרידה, על געגוע, על אובדן, על חרדה, אז גם אנחנו וגם התלמידים שלנו יכולים להבין על מה אנחנו מדברים, רק אם אנחנו ניתן להם אפשרות לשאול את עצמם מה זה בשבילם געגוע, מתי הם חוו פרידה, כן? וכן הלאה. מרתי ואני בנינו בשנה שעברה חוברת של מערך, שבו הכנסנו 6 תמות שקשורות לזיכרון השואה, וכל תמה היא נפתחת עם טקסטים מהעולם הספרותי, שחלקם נכתבו בזיקה ישירה לשואה, וחלקם נכתבו בהקשרים אחרים. אבל כל תמה היא מזמינה גם לפגוש את הנושא, אם זה נושא של זהות, של השתיקה, של הקשר עם ריבונו של עולם וכן הלאה, ואחר כך גם תרגילי כתיבה. התרגילים האלה מיועדים לחזור אל עצמנו, לשאול את עצמנו את השאלות שמזמינים, כמו שהתנסינו היום. החוויה היא שזו הזדמנות מאוד מעוררת, מאוד מרגשת, גם לקבוצה שמתנסה בתרגיל, פתאום אפשרות להכיר זה את זה ממקום הרבה יותר קרוב, מחבר, משמעותי, וגם להכיר את עצמי ממקום שפחות הייתי זמין, פחות היה זמין לי, כי ביום יום אנחנו פחות עסוקים בסיפורים שלנו, גם בסיפורים של הצלקות שלנו, זה פחות נעים לנו לבלות שם, אבל כל המחקרים מכל האזורים, גם הפסיכולוגיים, גם הביולוגיים, גם מחקרי מוח, מראים שדווקא המוכנות שלנו לשמוע גם את הכאב וגם את הסבל, היא מאפשרת אחר כך לעבור דרך זה לעולמות של השראה, של יצירה, של התפתחות אישית וקבוצתית. אז אנחנו, כמו שאמרתי בפתח דברה, יושבת פה איתנו היום אילנה מושקין, שהיא עוזרת בעצם לנו לפתח את המערך של הלמידה מרחוק של יוצרים זיכרון, וכבר ממש בימים הקרובים יהיה מוכן ונוכל גם לשלוח לכם אותו. והמטרה היא שיהיה אפשר להעביר
את המערך הזה לתלמידים, עם התלמידים, לשמוע אותם ולשמוע את השיתוף שלהם ואת המפגש שלהם עם התכנים האלה. המערך נפתח בדבר ראשון בלשאול אותם מה שלומם פה בקורונה, כי גם עכשיו בעצמנו אנחנו נמצאים בתוך תקופה של התמודדות, אבל לצאת מתוך הקרבה על עצמנו גם אפשרות לגעת בזיכרון השואה ממקום אחר. עכשיו אפשר לשאול שאלות. אני מזמינה אתכם. לי יש שאלה. כן. אני רוצה רק לחדד ולהבין. מה שאת אומרת זה שבעצם חשוב לזכור זיכרונות גם שהם פחות טובים. כי למשל, סתם, שאת מדברת על נושא השואה, אז יש הרבה משפחות שיש שם הדחקה, או שיש שם דווקא את המקום שלא, אני לא רוצה שזה יהיה חלק ממני. ופה אנחנו מנסים לדבר על זיכרונות שהם לאו דווקא טובים, שהם כן אולי מעצבים, שהם כן תרמו לאישיות שלנו, שהם כן חלק מאיתנו, אבל הם לאו דווקא חיוביים. אז אני תוהה לעצמי, איך אתה מעביר את המסר, כי תלמיד יכול לבוא ולהגיד לי, רגע, למה אני צריך כל כך להעמיק בזיכרון שעושה לי לא טוב? אני מורה להיסטוריה היום, ואני זוכרת בתור ילדה שהייתה לי פוביה מכל מה שקשור לנושא השואה. פוביה קשה. כלומר, בבית לא הייתי נותנת לאף אחד לא לפתוח את הטלוויזיה, היום אני כבר קוראת ומעמיקה בזה יותר, כלומר, אני במקום אחר, אבל תור ילדה זה הייתה חרדה, לא רציתי לשמוע על זה, לא רציתי ללמוד. אז כאילו, איך מעבירים את המסר לתלמידים שגם זיכרונות שהם קשים, הם חשובים, הם חשובים לעיצוב אישיות שלנו, וחשוב לדעת וללמוד עליהם ולזכור אותם ולהנחיל אותם. שאלה מצוינת. תודה רבה רבה, הדבר ראשון על השאלה היקרה. אני אתחיל אולי דווקא מהחצי השני שלה, ואחר כך אני אנסה לחזור לחלק הראשון. לגבי הרצון הזה לברוח מכל העיסוק בשואה, את כמובן לא הילדה היחידה שחוותה את זה, חשוב שתדעי. זה תופעה שחוזרת. יש בנו גם היום רצון מצד אחד, רצון אז, להנחיל את זיכרון השואה, שהוא לא ישכח. יש לנו איזו הבנה שיש שם משהו מאוד חזק, שחייב לעבור גם לדורות הבאים, גם כשלא יהיו שורדים שיהיו פה. אבל כאילו אף אחד לא רוצה להישאר עם הזיכרון הזה לבד בחדר. מי רוצה? זה סיוט, זה נורא. ואנחנו זוכרים את זיכרון השואה כקהילה, כן? כקבוצה, כמו אדם שחווה פוסט-טראומה. ומי כמוכם מבין בפוסט-טראומה, כן? זיכרון פוסט-טראומטי הוא זיכרון של פרגמנטים, של סמלים, כן? למשל, אומרים מגפיים, כלבים, רכבות, קרונות, כן? כל הדברים האלה, וישר אנחנו מבינים טוב מאוד על מה מדובר, כן? זה גם, שוב אני אומר, זה גם בבדיחות שואה, כן? איזה ידיד שלי היה בברלין בנסיעת עבודה, והוא בדיוק נתקעה הרכבת שלו, אמרתי לו, תקשיב, יהודים ורכבות, זה לא הולך טוב, כן? זה ישר תופס אותנו, לא צריך הרבה, וישר אנחנו מרגישים. זה זיכרון שאנחנו לא רוצים להישאר איתו לבד בחדר, לשמוע מה יש לו להגיד, כי ברגע שהוא התחיל לפתוח את הפה, אימאלה, זה יהיה כרוך בסיוטים בלילה, זה יהיה נורא נורא מפחיד. עכשיו, גם היום, המסעות לפולין, הם מתנהלים בצורה מאוד מאוד מטרידה ומדאיגה, לא כולם, אבל מהחוויות שאני יותר ויותר שומעת, על מדריכים שמעלים את הקבוצה על הקרון, או סוגרים אותם בתאגזים. יש משהו שורט. או כשמגיעים לכברי החיים. חורט משהו לא טוב. זה ממש, ממש, כן, זה אלימות, זה פשוט אלימות, כן, להכניס אותם. עכשיו, זה נובע מהיסטריה, שאם אנחנו לא נפחיד אותם מספיק, אם לא ניתן להם הרגישה שזה באמת היה היום ונורא, הם לא ירצו לזכור את זה, הם לא יבינו שזה חשוב לזכור את זה. אבל הפעולה היא פעולה הפוכה, כי מי רוצה להישאר לבד עם מוזלמן ועם כל הסיוטים האלה? אני חושבת שאנחנו צריכים להתחיל לגדול מעבר לזה, להבין שהזיכרון הזה הוא זיכרון שיש בו גם חוויה הנוראית של כאב, בוודאי, אבל יש שם עוד המון מעבר לזה. יש שם גם אוצרות של השראה וחשיבה. יש גם ביצירה היהודית, כן, את הספר של הרבי מפייסצ'נה, שממש נותן
כיוון מהפכני לאפשרות בכלל להתמודדות, גם עם ההתמודדות שאנחנו מתמודדים איתה היום. יש קיצור שפע של אנשים, יש את אתי הילסום שניהלה יומן וכן הלאה, ואם אנחנו נרשה לעצמנו כן להישאר עם הזיכרון הזה, לשוחח איתו, להפוך שם את האזור הזה לאזור יותר חופשי, יהיה שם המתנות שהוא יוכל לתת לנו לחיים שלנו היום. לגבי הדבר השני שאת אמרת, האם בכלל יש עניין לזכור גם חוויות שכרוכות בסבל? יש פסיכיאטרית מבריקה בשם אליזבת קובלרוס, דוקטור אליזבת קובלרוס, שחיברה את הספר המוות חשוב לחיים. והיא ספר מאוד מומלץ, ממש בהרבה היבטים, אבל היא מדברת שם על זה שלכולנו יש פנטזיה שהיינו יכולים לשכב על הגב, לאכול ככה את האשכול של הענבים ו... בדיוק בטמפרטורה הנעימה, וגם אם אפשר שינופפו אלינו עם איזה עלה של דקל, זה בכלל יהיה נהדר. אבל מה לעשות? מה לעשות שכולנו צומחים מתוך חוויות של תסכול, מתוך חוויות של התמודדות. דווקא כשלא נותנים לנו את מה שרצינו, כמו שרצינו, ברגע שרצינו, זה הדרגון הכי גדול לצאת ולהמציא את זה, כן? איך הממציינים הגדולים נולדו. אבל זה דורש מוכנות, לפגוש את האזורים האלה בתוכנו. אני חושבת שזה דורש שתמיד שזה יהיה מבוקר ולא בהצפה וכן הלאה, אבל עצם המוכנות הזאת לפגוש את הכאב, היא יכולה לתת לנו אחר כך גם את הגדילה המשמעותית, את ההתפתחות הגדולה. תודה רבה. תודה רבה. עוד? חשבות שאלות? אני הייתי רוצה... כן, גם לי שאלה. רגע, יש עוד שאלה. אני דווקא, קודם כל זה ממש מעניין ומרתק, תודה. אני דווקא אשמח לטיפים באיך לגרום לילדים לשתף. כי בדרך כלל אחד המחסומים שלהם זה בלשתף. עד שנדלק הניצוץ אצל ילד אחד ואז זה ככה מדבק. אבל לפעמים יש כן כיתות שיש את הקושי הזה בלשתף, וגם יש קבוצות שהשיתוף הוא לא כל כך גדול, ואז חבל, זה מאבד את כל המטרה של זה, אני ממש אשמח לטיפים לגבי זה. איך לגרום לילדים לשתף? אוקיי. אני רואה גם ששאלת, לא את, אני תילך ובעצם זה אמור להגיע לזהבה. אוקיי. אז דבר ראשון, אני אענה לך, ואז אחר כך אני גם אענה לזהבה. ילדים הם זהירים בשיתוף כי הם חכמים. כן? גם אנחנו לא נרצה לשתף, לדוגמה, ברעיון עבודה, בפדיחה הגדולה שקרתה לנו במהלך השירות, נכון? אנחנו בודקים טוב את השטח, עם מי אנחנו נדבר ועם מי פחות נדבר. בשיח המרכזי, כן, הערוץ המרכזי שלנו בתוך בית ספר, הוא ערוץ לימודי. יש בו ציונים, יש בו הערכות, יש בו נכון ולא נכון. כל מיני כישורים שהם נדרשים בשביל למידה, אבל הם לא כישורים שפונים לאזור הרגשי שלי. אם אני אגיד שבשבילי הקורונה היא חוויה מאוד מאוד מפחידה, ולידי מישהו יגיד לי, מפחידה, איזה שטויות, מה זה, מה, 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 מה יש לפחד מקורונה, כן? אז אני ממש ארגיש שאיזה טעות עשיתי, כן? אני אבדוק טוב את השטח לפני שאני אהיה מוכנה להניח שם משהו. כשאני ממליצה ככה לעשות את הסדנאות של יוצרים זיכרון, אני מאוד מאוד ממליצה להתחיל באיזושהי אמירה ש... דבר ראשון, מה שיאמר כאן, יישאר כאן. אני לא הולכת לספר את להעביר הלאה את החוויות המעניינות שהתלמידים שלי סיפרו. אם אני ארצה לשתף מישהו בקטע שכתבת, במה שאמרת, אני אצטרך לבקש רשות ממך. אתה היוצר. זה כבר נותן איזושהי גדר, ואני גם מזמינה את התלמידים להגיד, זה אזור פרטי. אנחנו מדברים כאן וזה נשאר כאן. בוא ניתן לזה את הכבוד של זה. בנוסף, אין חובה לשתף. אני מאוד מזמינה לכתוב, אני מאוד מעודדת לכתוב, אבל השיתוף הוא פעולה וולונטרית. אם תרצה לקרוא קטע, אם תרצה לקרוא קטע מהקטע, או רק לספר מה העניינים איתך, אני כן ארצה מאוד לשמוע
מאוד חשוב לי לשמוע איך כל אחד עבר את הסדנה, אבל כל אחד יגיד את זה בדרך שלו ובאופן שמתאים לו, כלומר, ליצור את המרחב החופשי והבטוח כדי שיהיה מתאים לשתף. ובסוד אני אגיד לך, ליטל, שלפעמים אנחנו לא משתפים, ועדיין הייתה לנו חוויה משמעותית, כלומר, גם כאן עכשיו אנחנו מדברים, לא כולם ישתפו מה הם כתבו ומה הם הרגישו, ואני עדיין יכולה להאמין שהם עברו חוויה, ושהם בחרו בהקשר הזה מסיבותיהם הם, להשאיר את זה בינם לבין עצמם, וזה גם בסדר. אני אדבר עכשיו לגבי מה שזהבית כתבה. זהבה אמרה שבגיל קטן היא נפגעה מחוויה של עודף אינפורמציה. אני חושבת שהשואה היא אלופה בלתת לנו לפעמים הצפה אינפורמטיבית שאנחנו בכלל לא מסוגלים להקל, וזה באמת גורם גם להתרחקות. חוויה שלפעמים בגיל צעיר מדי, נחשפנו יותר מדי למידע זוועתי. זה נכון. אנחנו באמת צריכים לחשוב איך אנחנו מתאימים את המידע לגיל הנכון. היתרון של יוצרים זיכרון זה שאנחנו לא באים למסעית ושופכים ידע, אלא אנחנו להפך, קודם כל פונים לאדם עצמו ומתחילים לעורר אותו, לפגוש את הזיכרונות שלו, את החוויות שלו, את מה שלמה היום ואתמול ושלשום, ורק מהמקום שלו הוא בונה לעצמו את הכלים. מה שהוא יכניס פנימה זה בהתאם לכלי שהוא יצר. אני לא באה ומכניסה תוכן חדש. עוד שאלות, הערות, מחשבות? אני רק רוצה לציין שהם שואלים פה לגבי הכישורים, אולי תראו מילה על החומרים, על הסרטים, איך אפשר להשתמש בהם, איך נכון לעבוד בסדר העבודה בסדנה? אילנה, את רוצה להגיד לנו איזשהו צפי? מתי... סתם, זה ככה נורא מסקרן. אנחנו ממש היום עבדנו על הקלטת המערך של המקוון של יוצרים זיכרון, וברגע שהוא יהיה מוכן אני נעביר אותו אלייך, נורית, ותוכלי להפיץ אותו לכלל הצוות. יהיה לפני יום השואה? כן, נכון? כן, כן. כבר... אני רק אבקיר, זה ממש בתנור כרגע, בתנור הווירטואלי, אבל כבר ביום ראשון אני חושבת שנוכל לחלק את כל הערכה, שהערכה מכילה ככה, היא מכילה א', סדנה, בעצם אונליין, בשביל מורים שלא יצא להם לעבור סדנה כזאת, שהם יוכלו לחוות את זה קצת לעצמם, שבעצם זה סדנה שאפרת מקליטה ומזמינה את המורים לחוות. בנוסף, יש מערך שיעור בשביל המורים, שמתאר באמת בפרוטרוט איך להשתמש בחומרים, ממש כמו ספר בישול, מתחילים פה, 5 דקות, עוברים לזה וכו' וכו', בשביל המורים שיש, במיוחד אלה שלא עברו את זה בעצמם, שהם מרגישים קצת יותר צורך בליווי איך משתמשים בחומרים האלה. ואז יצרנו בעצם שתי ערכות. אחת זה בשביל מורים שעברו את ההתנסות, או שמרגישים מספיק בטוחים בעצמם, וכל מה שיש שם זה מצגת, ששם יש את הנקודות שאפרת הלתה היום בסדנה הזאת, והמורים, ביחד עם המערך שיעור, יכולים להעביר את זה לבד. והערכה השנייה זה בשביל מורים שהם עוד פעם לא עברו את זה מספיק, לא התנסו בזה מספיק, ושם אנחנו הקלטנו את אפרת, מעבירה את ההנחיה על גבי המצגות בצורה של סרטונים, ושוב, המורים בעצם מפעילים סרטון, ואז הם עוברים לשיחה עם הכיתה שלהם, ואז עוברים לשלב הבא שאפרת מלווה את הצד הזה בהקלטה, ואז הם שוב עוברים לשיחה עם הכיתה שלהם, ממש יצרנו את זה שהם מחזיקים ביד, מי שרוצה יותר ליווי, מי שרוצה יותר חופש. זהו, אני חושבת, נכון אפרת? מצוין, תיארת את זה נהדר. טוב, נראה לי שאנחנו לקראת סיום. מרטין, אתה רוצה לומר משהו? כן, אני רוצה להתחלק איתכם על החוויה האישית שלי. אני...
הייתי הרבה שנים, אני דור שני, הרבה שנים אני הייתי בדעה שצריכים לברוח מהעבר. ואז קראתי ספר שנקרא נושא החותם של דינה ורדי, שהיא אומרת שצריכים איכשהו להתחבר לשורשים, להתחבר לעבר ולאבד את העבר ולאבד את הטראומה. ואני חושב שהמודל של יוצרים זיכרון מבוסס על הנושא של אבלות, שצריכים איזשהו מקום בטוח, שצריכים להתחבר לרגשות אלו הטראומטיים, אבל לא בצורה בוטה כמו הקרנות והכלבים והתאי גזים והמשרפות, אלא בזיכרונות הקטנים, במידתיות. אני חושב שהדרך הזה להיחשף לזיכרונות, שרובם שליליים, אבל יש איזשהו כוח, גם באיזשהו פורקן, איזשהו קתרסיס של זה שמתבודדים, ואני עשיתי את זה דרך השירה, כתבתי שירה בגיל 45 עד גיל 50, אני הוצאתי את כל הרעל שהיה לי דרך השירה, וקיבלתי איזשהו כסף בעקבות פיגוע של הבן שלי ב-2001, וזה הגיע אליי לפני שנה. היה לי חשוב להעתיק את המודל הזה של זיכרון השואה, שכאילו שמתבודדים ברגש ומתאבלים ומתגעגעים, וזה הדרך לאבד את הזיכרונות. ואני חושב שאני גם כן מתאבל קצת על הילד הזה שזהבה מדברת עליו, שכאילו נחשף לדברים שאסור לו להיחשף. אז גם אני עברתי איזשהו טראומות, חוסר גבולות וחוסר של קשר, שאימא שלי הייתה כאילו פוסט-טראומטי ולא יכלה להתחבר אליי. אז גם דרך ההוצאת הרגשות האלו באמצעות השירה, מאוד עזרה לי לאבד את הרגשות האלו, ואני חושב שזה עזר לי להתחבר לנושא של השואה. וככה היה לי את הרעיון שאולי זה דרך גם לדורות הבאים, שאפשר לחבר אותם גם כן, דרך הרגשות בנושאים שקשורים אליהם, גם כן שיבינו את דרך הרגשות שלהם ודרך הנרטיבים שלהם, גם את זיכרון השואה. אז אני באמת רוצה להודות לך, מרטין, ולך, אפרת, לסדנה. אני חושבת שהצגתם פה זווית שהיא מאוד מחברת אותנו ממקום שהוא קצת יותר בריא לנו, בעיקר שאנחנו לא נמצאים במדינה שמניחה לנו מכל אויבינו. כתושבת שדרות אני יכולה לומר לכם שכל ילד פה, כל כך יש לו ספר לכתוב על כל מה שהוא חווה, ולכן נתתם לי פה איזושהי זווית מעניינת איך לחבר אותם לשואה ממקום אחר, ולא להגיד, לא נכניס אותם לטראומה ולא נראה להם דברים ולא, אלא לחבר את זה ממקום עמוק יותר ומאבד יותר. אז אני רוצה להודות לכולם, ואני אשמח לקבל את הדברים, ואני כן אומר שכשנוכל להיפגש מחוץ לקוביות הללו ולהתחבר חזרה, אז אני יודעת שיש לכם להציע לנו סדנה שאפשר להעביר אותה בבתי ספר, נכון, מרטין? כן, כן. אפשר, כן, בהחלט, נצמח. כן. אז תודה רבה לכולם. וניפגש בשמחות, אפשר להגיד? אמן, אמן. רק שניפגש, זה לא נכון לי. אפילו לא להיות שמח, רק סתם להיפגש, אני רוצה. תודה רבה לכולם. תודה, נורית. כל טוב, תודה לכם.